אז היום אני מארח איזה 10 חברים לעל האש. כל אחד שם קצת כסף, חברים מהבסיס. אנחנו נפגשים פעם בחצי שנה, שנה כזה. כל אחד יש לו את החיים שלו, המשפחה שלו, העבודה שלו, כל אחד צפון, דרום. כל החלפתי בין הארוחות. את הארוחת ערב אכלתי בצהריים, את הארוחת צהריים אני אוכל בערב. אני אענה קצת, כמובן, לא יגזים. יהיה כנפיים, יהיה פרגיות, יהיה מרגז, יהיה צלעות, יהיה סינטות. בקיצור, יהיה שמח. אשתי המדהימה עזרה לי בכל ההכנות. סלטים, טיבולים, הכל. אני מהבוקר מכין את עצמי מנטלית לערב, בשביל להבין שאני יכול ליהנות גם בלי להגזים. וזה בסדר שאני מכין את עצמי לזה. אני אענה לכם בסטורי מה שאנחנו אוכלים היום, כל מה שיש. שלכולנו אחלה ערב, נתראה פה גם מחר.